מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזג זונג מאולפן החם של זיגי, והיום אני רוצה להכריז בסרטון הזה שחזר הטורבו בילדינג. כן, אני ראיתי שבסרטון הקודם רשמתם לי הרסו את המשחק, הרסו את המשחק, פורטנייט פוחדים מהקהל. את האמת שזה פעם ראשונה שהם מחזירים משהו שהם שינו, משהו מטורף. בכל מקרה, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי להישאר בכל מה שקורה בערוץ. אל תשכחו כמובן לעקוב אחרי באינסטגרם, ברובלס באנגלית, קוד בחנות זה זיגי, ושתהיה לכם צפייה מענה, סולו סקואד, מטריף חושים, יום מקסים. ולמה כולם יורים בי? תנו לי להיות ילד לובי בשקט. מה זה? למה לראות בלי סוף? What the fuck? על מה העדכון עכשיו? מה הדאבל פעם חזר? לא בטוח. שיט, ידעתי אבל שמישהו הולך לשם. ראיתי פה ביג, נכון? קליל. מתוקה. יפה, לא ידעתי שקומבט מוריד בדיוק כמו דראם שוטגן. הלו? כן. מה אומר אחי? אוי, חולה נפש, מה כולם פה עם דראם שוטגן? מה זה אחרה זה? גם בדיחות התחילו. ביי. לא, רק יותר כבר חמודי. וואי, מה הייתי מת מזה? זה בס הזה, אה? זה עושה לי עדכון, אתה יודע. משהו כזה. איזה מגעיל זה. איך תעשה לי להקיא? איפה למה? מה למה? נראה לי התבלבלתם. למה? אני רואה בן אדם תקוע, אני רואה בן אדם תקוע. למה? אני לבד. תגיד, זיגי שומע? למה אבל? למה הוא חוצב אותי, אחי? מה זה? ביי. איפה לי? אני כרגע רואה שאני בונה רגיל. אופה, הנה אנשים סוף סוף אחרי שנה וחצי. בואו נראה. אה, הם נלחמים? לא! אימאלה. ראיתי מישהו יורה עליי מרחוק. אה, הוא מקרוב? אוקיי, יש שם רובוט. בשביל זה יש לי אימפולסים כדי לברוח כל שנייה. וואו, מה הם עשו לו? אה, שני רובוטים, יפה! למה לא? לא! אוף, נו, הרגו אותו.
נראה לי הוא שם לב אליי. כן, הוא שם לב אליי. אם אני לא טועה, הוא מסתכל עליי. כן. אוי, באמת! כמה זמן לא היה לי פאקט לוז וזה, מה זה מבאס? בא לי לפקוט את החיים שלי. אני בקושי מצליח לבנות הכל. וואלה, מלא זמן לא היה לי פאקט לוס, מבאס רסח. מה זה? מה זה? מה? היי, היי. האדם רוצה לזרוק משהו, זה זורק לו את הדבר השני, כל פעם. פעם שנייה כבר, לא פעם ראשונה. לא מצליח לבנות עם הפאקטלס. מלא זמן לא בכיתי על זה, אבל באמת אני לא מצליח, זה בס. לא, את זה אני אשמור. תקלו לו, 2% פאקט לספידי. כמה זמן לא היה לי? לינוי, תודה רבה על הסאב החדש, ברוך הבא. אשכרה קפץ. מה זה אחרונים? איזה באסה, הם הורגים עכשיו אחד את השני פה. לא שמתי לב שזה אחרונים. פאק, אחד אחרון.
ג'י. וואלה, אחלה שיש לו סקוואד. כאילו לא מלא קילים, אבל אחלה. ג'י ג'י. מלא זמן לא עשיתי סולו סקוואד, כן?